יש! מצאתי! אני לא מאמינה שאני הולכת לעשות את זה, אני פשוט לא מאמינה, כאילו, זה להקריב כל כך הרבה למען הסניף. כאילו, אפילו משה רבינו לא הקריב את עצמו ככה בשביל עם ישראל, זה כאילו, זאת הקרבה ענקית מצידי, אני פשוט לא מאמינה שאני עושה את זה, זה לא מציאותי, כאילו, אני מתפרקת. טוב, קחי את הגומייה. תודה רבה לך. בכיף, למה אני צריכה את זה? כאן, אנחנו עושים בפעולה. מי עושה בפעולה? אתה קומונאית, זה נראה לי לגיטימי, החדר שלי. הלו, אל תקשיבי, יש לי הוכחות ועדי שתשאלי, החדר שלי. אתה קומונאית, אני עוד רגע לא נושמת, חם שם בחוץ ברמה שלא מוגדרת. את לא רואה כמה זה נגדי? החדר שלי. קחי ספסלים, חניכים את המדע. אבל אל תיקח לחדר, תלך לבית מדרש. עליתי עלייה בשביל שהוא יהיה אצלי. החדר שלי. בסניף ניסים עברנו ודבר לא השתנה. רבים פה על החדר כל שבת, כל שנה. אתה זה לא פייר, זה ממש נגדי. החדר שלי. קצב. מה המסריגה שלך? השם אדוננו, אוי מעט ישוע, איפה אדם?
קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. ישנו מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאטת צנון עם מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים, ונשארה עגבנייה ממחירת סוף העונה. חלב, קפה, קקאו וכוס תה. הלו, החברים מתבקשים לחדר האוכל. היי, אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל. אני רואה שוב את הרגע, מדמיין אותו היטב, נושם עמוק עד הנפש, סוגר את הפרטים האחרונים של הפרק, ובעין דמעה של הרגש. יש כל כך הרבה תמונות ניצחון, ומעט מדי כישלונות מפוארים, האש שבי עולה עולה גבוה, ועוד כולם לידי מסתכלים, והשעה טובה, ובשעה טובה אני יוצא עם התקוות לנצח מה שיהיה. אין לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו, אנחנו כאן כדי לחיות עם זה ועם כל מה שבא ויבוא, מה שיהיה. אין לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו, אנחנו כאן כדי לחיות עם זה ועם כל מה שבא ויבוא. יש חלומות שנותנים לנו להרגיש קרוב, התוכניות והחיים שלנו מקבילים לרוב, השמש תייבש תמיד כל מסלול רטוב, ואם ענן קטן יסתיר גם הוא בטח יעזוב. יודעים שיש מישהו ששם ידו בכל, אני מאלה שבוחרים לו לטמון את הראש בחול, כי למרות הכל ולאן שלא אגיע, אין שער ומנעול נעול בדרך לרקיע, והשעה טובה ובשעה טובה אני יוצא עם התקוות לנצח מה שיהיה. לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו.